שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, הגענו לסוף פרק 8. נפתור עוד כמה תרגילים מעל שדה סופי וסיימנו. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, הנה התיאוריה שנעזר בה בשיעור הזה. העתקת T מביא ל-U ליניארית עם T של אלפא U ועוד בטא V זה אלפא T U ועוד בטא TV, ומשפטים שנשתמש בהם. T הפיכה אם קיימת העתקה S מ-U ל-V המקיימת S פועל על T שווה לזהות, T פועל על S גם זה הזהות. אם S קיימת היא יחידה מסמנים T-1, T ליניארית והפיכה אז T-1 הפיכה. לכל V ב-V, אם TV זה U והיא הפיכה אז T-1 של U זה V. T הפיכה אם ורק אם חד ערכית ועל, T הפיכה אם ורק אם היא מעבירה בסיס של V לבסיס של U. ובואו בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים מעל שדה סופי, מיועד רק לאלה שלומדים שדות סופיים. אז הנה התרגיל הראשון. כמה העתקות לינאריות שונות קיימות מ-Z32 ל-Z32. אנחנו רוצים לבדוק כמה העתקות שונות יש. מאחר ואנחנו מעל שדה סופי, הכל סופי ואפשר לספור. אז הנה הפתרון. ראינו שמספיק להגדיר T על עברי בסיס, כדי לקבוע אותה באופן יחיד. ולכן אנחנו נספור כמה אפשרויות יש להתאים תמונות לבסיס, למשל הסטנדרטי 1, 0 ו-0, 1. נבחר בסיס 1, 0, 0, 1 של Z32, ונראה כמה אפשרויות יש לנו להתאים תמונות שונות לשני הוקטורים האלה. מספר האפשרויות להתאים תמונות שונות לוקטורים האלה, זה בדיוק מספר העתקות הליניאריות שנוכל למצוא מ-Z32 ל-Z32. אז בואו נספור. את 1, 0 אפשר להעביר לאיזשהו וקטור שאנחנו רוצים כרצוננו ב-Z32, לכן מהצורה AB. אז כמה אופציות יש לנו לעשות את זה? מאחר ו-AB נמצאים ב-Z3, יש לי בדיוק 9 אפשרויות, 3 ל-A וגם 3 ל-B. סך הכל 9. עכשיו צריך לקבוע לאן 0,1 עובר. גם את 0,1 אני יכולה לשלוח לאן שאני רוצה, ואני אקבל העתקה ליניארית. ולכן, גם עבור 0,1 אני יכולה לשלוח ל-CD, כרצוני. כמה אופציות יש לי? נכון. 3 אפשרויות ל-C, 3 אפשרויות ל-D, סך הכל 9. אם כך, יש לי 9 אופציות עבור הוקטור הראשון, התמונה של 1,0, וגם 3 כפול 3, שזה 9 אפשרויות עבור הוקטור השני בבסיס, 0,1. ולכן סך הכל, העתקות ליניאריות שונות מ-Z32 ל-Z32, זה 9 כפול 9, שזה 81. 81 אופרטורים ליניאריים שונים יש מ-Z32 ל-Z32. שואלים אותי פה, האם לא צריך את זה לכפול במספר הבסיסים שיש לנו? ממש לא. שימו לב, אם אנחנו מגדירים את T על בסיס אחר, זאת תהיה אותה העתקה, רק מוגדרת על בסיס אחר. בואו נראה דוגמה. ניקח למשל את העתקה TAB שווה ל-A ועוד B, A ועוד B. אחת מהעתקות שספרנו תהיה העתקה הזאת. כשאנחנו מגדירים את העתקה הזאת, שזאת הנוסחה שלה, על הבסיס הסטנדרטי, זה בעצם העתקה הבאה. זה מה שספרנו כשהתאמנו ל-1,0 את הוקטור 1,1, וגם ל-0,1 את הוקטור 1,1. מבין כל 81 האפשרויות שספרנו, אחת האפשרויות אומרת ש-1,0 עובר ל-1,1, ו-0,1 גם הוא עובר ל-1,1. לו היינו בונים את העתקה המתאימה, היינו מקבלים T של AB שווה A ועוד B, A ועוד B. עכשיו נניח שהיינו בוחרים לעבוד עם בסיס אחר. למשל, היינו לוקחים את הבסיס 1, 0, 1, 1, ועליו היינו מגדירים את כל העתקות. אז מתי היינו סופרים את העתקה T של AB שווה ל-A ועוד B פסיק A ועוד B? כשאנחנו נספור את ההתאמה 1, 0 עובר לוקטור 1, 1, ו-1, 1 עובר לוקטור 0, 0, זו תהיה העתקה, שלא היינו בונים את הנוסחה שלה, היינו מקבלים את הנוסחה הזו. לכן את העתקה הזו כבר ספרנו, בין אם ספרנו כשמתאימים לבסיס הסטנדרטי, ובין אם ספרנו כשמתאימים לבסיס אחר. לכן אנחנו בוחרים בסיס אחד, וסופרים כמה אפשרויות יש לשלוח את הבסיס הזה לדרישות שלנו. ניקח בסיס אחר, זה פשוט לספור עוד פעם את אותו דבר, רק בסדר קצת אחר, זה הכל. זהו, ולכן אנחנו נשארים עם התמונה 81, עם התשובה 81. טוב, אנחנו ממשיכים לסעיף ב'.
כמה העתקות לינאריות חד-חד ערכיות שונות יש מ-Z32 ל-Z32. כלומר, מבין כל 81 העתקות שכבר ספרנו, כמה מתוכן הן חד-חד ערכיות. זה מה ששואלים אותנו פה. בואו נספור. הנה הפתרון. T הוא אופרטור, לכן חד-חד ערכי גורר על, ולכן T הפיכה. כלומר, אם מבקשים ממני חד-חד ערכי, בגלל שזה אופרטור, בין השאר נובע שהיא על. חד-חד ערכי ועל, פירושו הפיכה. אבל רגע, זוכרים, העתקה הפיכה מעבירה בסיס לבסיס. ולכן מבין כל 81 העתקות, אני צריכה לקחת רק את אלה, שבהם הבסיס הסטנדרטי שלנו 1001, עבר לבסיס. בסימונים של מה שכבר עשינו, אני צריכה לספור רק את אלה שבהם AB, התמונה של הראשון, CD, התמונה של השני, היו בסיס. כלומר, היו וקטורים בלתי תלויים לינארית. ואז הבסיס הסטנדרטי 1001 עבר לבסיס. בסיס עובר לבסיס, אם ורק עם הפיכה. הפיכה, חד-חד ערכית, זה מה שביקשו. אם כך, בואו נספור כמה מתוכם נותנות לי ש-AB ו-CD הם בלתי תלויים לינארית. אז עבור AB אני יכולה לבחור אותו כרצוני, 9, כבר את זה אמרנו, אבל רגע, 0, 0 לא יכול להיות איבר בבסיס, ולכן אני צריכה להשמיט אופציה אחת, שבה AB יצא 0, 0. לכן מכל 9 אפשרויות להתאים ל-1, 0 איזושהי תמונה כרצוננו, נוריד אפשרות אחת ששם היה 0, 0. סך הכל אנחנו מקבלים 8. עכשיו אנחנו צריכים לבחור את CD, בהתאם למה שכבר בחרנו ב-A ו-B. אז מה אנחנו יכולים לבחור? נכון, אני יכולה לבחור מתוך כל 9 שבא לי אל A ו-B, אבל אני צריכה להוריד 3 אפשרויות. מי הן 3 האפשרויות שאני מורידה? כל 3 הכפולות של AB שכבר בחרתי. ברגע שנתתם לי AB מסוים, שימו פה כל מה שאתם רוצים, פרט ל3 הכפולות של A ו-B שכבר בחרתם. ולכן 9 פחות 3 אופציות עבור CD. אם כך, יש לנו 8 אפשרויות בשביל הוקטור הראשון, שזה התמונה של 1, 0, וגם 6 אפשרויות בשביל הוקטור השני, שזה התמונה של 0, 1. אז כמה כאלה יש לנו? נכון, 8 כפול 6, שזה 48. סך הכל, מבין כל 81 העתקות שמצאנו, 48 מתוכן הן חד-חד ערכיות, וגם על והפיכות. אתה אומר לנו שזה כמו לספור מטריצות הפיכות. בהחלט. למה זה יצא כמו לספור מטריצות הפיכות? כי אם אני לוקחת את התמונות A, B, C, D ושמה במטריצה, יש לי בעצם מטריצה מסדר 2 על 2 שהשורות בלתי תלויות. ולכן זו תהיה מטריצה 2 על 2 מדרגה 2, זה אומר שהיא מטריצה הפיכה. לכן לספור כמה העתקות הפיכות יש, זה בדיוק כמו לספור כמה מטריצות הפיכות יש. מסדר 2 על 2 כמובן, כי אנחנו כאן ב-Z32. הקשר הזה הוא לא מקרי. בפרק הבא אנחנו נלמד קשר מאוד חזק בין העתקות לינאריות למטריצות, בין מטריצות הפיכות והעתקות הפיכות. הדברים האלה שקיבלנו פה והתחושות שלנו הן לא במקרה. תודה רבה. אז עכשיו נעבור לתרגיל 2. הוכיחו כי T מ-Z23 ל-Z23 הנתונה על ידי T של XYZ שווה X בריבוע ועוד Y בריבוע, Y בריבוע ועוד Z בריבוע, X בריבוע ועוד Z בריבוע. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? ההפתעה. T היא העתקה לינארית. למה הפתעה? כי אנחנו רגילים שכשאנחנו מעלים פה דברים בריבוע או כופלים X, Y ואת הפרמטרים שנמצאים פה, בדרך כלל זו לא העתקה לינארית. אבל הנה, מעל Z2 זו כן העתקה לינארית. אז בואו נוכיח. לפני שנוכיח, בואו נזכר שאם אנחנו נמצאים מעל Z2, נסתכל על R ועוד S בריבוע כשאנחנו מעל Z2, נפתח סוגריים לפי נוסחת הכפל המקוצר, נקבל R בריבוע ועוד 2RS ועוד S בריבוע, אבל מעל Z2 2RS זה 0, ולכן מה קיבלנו? R בריבוע ועוד S בריבוע. כלומר, קודם לחבר ואז לעלות בריבוע, זה אותו דבר כמו קודם לעלות בריבוע ואז לחבר.
אנחנו נשתמש בזה עכשיו בהוכחה של ליניאריות. אז בואו נוכיח ליניאריות ונוכיח את זה במכה אחת. ניקח שני וקטורים ב-Z2, 3, U שהוא ABC, V שהוא XYZ. ניקח שני סקלרים אלפא בטא ב-Z2 ונחשב למה שווה T של אלפא U ועוד בטא V. נציב אלפא U ועוד בטא V, נכפול את זה באלפא, את זה בבטא נחבר, נקבל T של אלפא A ועוד בטא X, אלפא B ועוד בטא Y, אלפא C ועוד בטא Z. עכשיו נפעיל T. מה אומר לי T? קחי ריבוע של הראשון ועוד ריבוע של השני. אז אני צריכה לקחת פה ריבוע של סכום, אבל זכרו, ריבוע של סכום, ב-Z2 זה סכום הריבועים. לכן במקום אלפא A ועוד בטא X בריבוע, אנחנו נכתוב אלפא בריבוע A בריבוע ועוד בטא בריבוע X בריבוע. ולזה נצטרך לחבר את הרכיב השני, שזה בריבוע, שזה אומר אלפא B ועוד בטא Y בריבוע. אבל גם פה, במקום לכתוב אלפא B ועוד בטא Y בריבוע, נכתוב את סכום הריבועים. אלפא בריבוע, B בריבוע, ועוד בטא בריבוע, Y בריבוע. בואו נראה איך כל זה נראה. הנה. הסכום של הראשון בריבוע זה סכום הריבועים, ועוד הסכום של השני בריבוע זה סכום הריבועים. עכשיו נעשה את אותו דבר לרכיב השני. ברכיב השני אנחנו צריכים לקחת את השני בריבוע ועוד השלישי בריבוע. כלומר, את הסכום הזה בריבוע ועוד הסכום הזה בריבוע. ושוב, במקום סכום בריבוע נכתוב סכום ריבועים. ולכן ברכיב השני אנחנו מקבלים את הביטוי הזה. אלפא בריבוע B בריבוע ועוד בטא בריבוע Y בריבוע ועוד אלפא בריבוע C בריבוע ועוד בטא בריבוע Z בריבוע. וברכיב השלישי, X בריבוע ועוד Z בריבוע. ואומר, הראשון בריבוע ועוד השלישי בריבוע. וגם כאן, הסכום הזה זה סכום הריבועים של הראשון ועוד סכום הריבועים של השני. של השלישי, סליחה. ולכן אנחנו מקבלים את האיבר הזה. שימו לב שבגלל שהתפצלה לי הנוסחה, צבעתי לכם בצבעים את הרכיבים. כל זה הרכיב הראשון, כל זה הרכיב השני וכל זה הרכיב השלישי. עכשיו אנחנו יודעים לאן רוצים להגיע. לאלפא TU ועוד בטא TV, ולכן נפריד את כל הוקטור הארוך הזה לסכום של שני וקטורים. באחד זה שיש לו אלפא בריבוע, אותו נוציא מחוץ לסוגריים, ובשני זה שיש לו בטא בריבוע, שגם אותו נוציא מחוץ לסוגריים. ולכן, שימו לב, אם אני אוציא אלפא בריבוע מחוץ לסוגריים, ברכיב הראשון נשאר לי A בריבוע ועוד B בריבוע, ברכיב השני יישאר לי B בריבוע ועוד C בריבוע, וברכיב השלישי יישאר לי A בריבוע ועוד C בריבוע. כנ"ל נעשה לגבי בטא, והנה מה אנחנו מקבלים. אלפא בריבוע כפול מה שאמרנו, ועוד בטא בריבוע כפול X בריבוע, Y בריבוע מהראשון, Y בריבוע ועוד Z בריבוע מהשני, X בריבוע ועוד Z בריבוע מהרכיב השלישי. מכאן. X בריבוע ו-Z בריבוע מהרכיב השלישי. עכשיו שימו לב, מה כתוב כאן? אלפא בריבוע כפול מה שיש כאן זה בדיוק T של A, B, C. ובטא בריבוע, מה שהוא כופל, זה בדיוק T של X, Y, Z. ולכן מה שקיבלנו כאן זה אלפא בריבוע TU ועוד בטא בריבוע TV. האם סיימנו? לא. רגע. אנחנו רוצים אלפא TU ועוד בטא TV, אבל אנחנו מעל Z2. מעל Z2, אלפא בריבוע זה אלפא, כי אלפא הוא או 0 או 1. 0 בריבוע זה 0, 1 בריבוע זה 1, ולכן ב-Z2, אלפא בריבוע זה כמו אלפא. בטא בריבוע זה כמו בטא, ולכן אני יכולה פשוט לכתוב אלפא TU ועוד בטא TV. זהו, עכשיו כן סיימנו. הראינו ש-T של אלפא U ועוד בטא V שווה לאלפא TU ועוד בטא TV, ולכן T ליניארית. עכשיו עוברים לסעיף ב'. בסעיף ב' אנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד לגרעין של T. אז אם אנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד, אנחנו צריכים לפתור, לוקחים X, Y, Z בגרעין, מה הוא צריך לקיים? מפעילים עליו T, מקבלים את הנוסחה, ומה אנחנו רוצים לקבל? 0, 0, 0. זה נקרא להיות בגרעין, ולכן צריך לקבל ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 0. Y בריבוע ועוד Z בריבוע שווה 0 וכן הלאה. אבל זכרו, X בריבוע ועוד Y בריבוע, ראינו לפני רגע שזה X ועוד Y בריבוע. כלומר, במקום לכתוב X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 0, פשוט לכתוב X ועוד Y
בריבוע שווה 0, וכן הלאה. אז מה אנחנו מקבלים? מהו התנאי להיות בגרעין? ש-x ועוד y בריבוע שווה y ועוד z בריבוע שווה x ועוד z בריבוע, וכל זה שווה ל-0. רגע, אבל אנחנו בשדה. בשדה, אלפא בריבוע שווה 0, קוראים ורקים, אלפא שווה 0. לכן, x ועוד y שווה 0, y ועוד z שווה 0, x ועוד z שווה 0. רגע, אבל זה אומר שאם אני אעביר אגפים, למשל תעבירו x ועוד y שווה 0, זה אומר ש-x שווה למינוס y. ב-z2, y ומינוס y זה אותו דבר, כי 1 זה מינוס 1. ולכן מה שכתוב כאן בעצם זה ש-x שווה ל-y, y שווה ל-z, x שווה ל-z, או בקיצור, x שווה y שווה ל-z. לכן, אם אתם רוצים ש-x, y, z יהיה בגרעין, כלומר נפעיל עליו t ונקבל 0, צריך להתקיים x שווה y שווה z. לכן, הגרעין יהיה הספן של 1, 1, 1, x, x, x. אבל 1, 1, 1 הוא בלתי תלוי, ולכן בסיס לגרעין יהיה 1, 1, 1, והמימד הוא 1, כי בגרעין יש רק וקטור 1. זהו, מצאנו בסיס ומימד לגרעין של t. מה עכשיו? כמובן, התמונה. למצוא בסיס ומימד לתמונה של t. אז מה אנחנו נעשה? יש לנו איבר כללי, ולכן נוציא סקלרים. מאחר ויש לי פה x בריבוע, y בריבוע, במקום להוציא סקלרים, בואו פשוט נציב t על עברי בסיס סטנדרטי. ניקח את הבסיס הסטנדרטי, ועליו נפעיל t. נקבל קבוצה פורסת לתמונה. נשמיט תלויים, נקבל בסיס. אז הנה. אם t זה הספן, כמובן מעל z2, של t של האיבר הראשון בבסיס הסטנדרטי, t של האיבר השני בסטנדרטי ו-t של השלישי. מה זה t של 1, 0, 0? תציבו פה 1, 0, 0, x שווה 1, y ו-z הם 0, מקבלים 1 בריבוע זה 1, 0, 1 בריבוע ועוד 0 זה 1, מקבלים 1, 0, 1. מה זה t של e2? זה t של 0, 1, 0. במילים אחרות, רק ה-y. רק ה-y אומר 1, 1, 0. הנה. ו-t של e3 זה רק ה-z'ים. 0, 1, 1. 0, 1, 1. זו קבוצה פורסת לתמונה. אם t הוא הספן של שלושת אלה. אבל עכשיו צריך להשמיט תלויים. אפשר לשים במטריצה ולדרג, או פשוט לשים לב, מאוד קל לראות, שהוקטור השני, 1, 1, 0, הוא בעצם הסכום של שני האחרים, כלומר, 1, 1, 0 שווה ל-1, 0, 1 ועוד 0, 1, 1, ולכן אפשר להשמיט אותו מהקבוצה הפורסת. לכן, אם t הוא הספן של 101 ו-011. אבל שני אלה כבר בלתי תלויים, פה זה מתחיל ב-1, פה זה מתחיל ב-0, אלה כבר בלתי תלויים, ולכן הם פורסים את התמונה, ובלתי תלויים, ולכן מהווים בסיס לתמונה. וכמובן שמזה נובע שמימד התמונה הוא 2. עכשיו, בואו רגע נבדוק שאנחנו לא טועים. לפי משפט המימדים, קיבלנו מימד הגרעין הוא 1, מימד התמונה 2, הסכום הוא 3. האם זה מתאים? בוודאי, כי המימד של Z23 הוא 3, ואכן קיבלנו שדים V שווה לדים עם T ועוד דים קרטי, ולא עשינו טעות. כמובן שאפשר היה לדעת את מימד התמונה מראש לפי משפט המימדים, אבל מה אנחנו עושים קודם? לא כל כך חשוב במקרה הזה. טוב, בואו נעבור לתרגיל מספר 3 ואחרון. שימו לב. יש לנו t מ-z7 בחמישית ל-z7 בחמישית, העתקה ליניארית. נתון שבגרעין של t יש 49 איברים. מצאו כמה איברים יש בתמונה של t. אז הנה הפתרון. זכרו, בשדות סופיים אפשר לספור, ואנחנו רוצים לספור. יש לך הצעה לפתרון. גדולמדה אומר לנו שב-Z75 יש 7 בחמישית איברים. נכון, יש לנו 5 איברים חופשיים, כל אחד יכול לקבל 7 ערכים, סך הכל 7 בחמישית איברים. יש לנו 49 בגרעין, ולכן כמה יהיה בתמונה? 7 בחמישית פחות 49. האומנם? בואו נעשה חשבון ונראה מה יוצא. אנחנו יודעים לפי הנתון שבגרעין יש 49 איברים שזה 7 בריבוע.
למה חשוב לנו החזקה? כי אנחנו זוכרים שהחזקה זה המימד. כמה חופשיים יש לי? 2. לכן כל איבר יקבל 7 ערכים, סך הכל 7 בריבוע איברים. לכן מימד הגרעין הוא 2. עכשיו, לפי משפט המימדים, השני, אנחנו מקבלים שמימד התמונה זה המימד של V פחות המימד של הגרעין. המימד של V הוא 5, Z7 בחמישית, המימד הוא 5, פחות מימד הגרעין 2, יוצא 3. אם כך, מימד התמונה הוא 3, ולכן כמה איברים יש לנו שם, נכון? יהיה לנו 7 בשלישית איברים. טוב, לצערי, התשובה לא נכונה. 7 בחמישית פחות 7 בריבוע לא נותן 7 בשלישית. התשובה היא 7 בשלישית. זהירות, צריך לשים לב. לא כל איבר שנמצא ב-V נמצא בגרעין או בתמונה. חלק בגרעין, חלק בתמונה, וחלק פשוט נמצאים ב-V, לא בגרעין ולא בתמונה. ולכן אנחנו לא סופרים על ידי הפרש, אלא רק על ידי המימד. P בחזקת המימד נותן את כמות האיברים. זהו חברים, סיימנו להפעם וגם סיימנו את כל פרק 8. ניפגש בפרק 9, שם נראה קשר מאוד חזק בין מטריצות להעתקות לינאריות. תודה רבה לכם.